Das werden wir haben. למה רגשו גויים ולאומים יגוריק התייצבו על מלכי ארץ ורוזנים נסדו יחד על השם ועל משיחו נצעק עד מסרותינו ונשלחת מהם אבותינו יושב בשמיים משחק זה המזמור הזה בתהילים מדבר על גוג ומגוג מה קשור אלינו גוג ומגוג אתם יודעים כולם אומרים גוג ומגוג גוג ומגוג זו המלחמה האחרונה שתהיה יש במזמור הזה הרבה רגש למה רגשו גויים ולאומים מגוריק הרבה רגש מתקבצים יחד כולם נגד מישהו אחד נגד השם ומשיחו אנחנו עם ישראל לא במלחמה הזאת בכלל לא קשורים אליה אנחנו יש את הצד של הגויים שבאים להילחם על השם ויש את הצד שלנו אנחנו לא בסיפור אתם יודעים, הצד הלוחם, אנחנו רואים אותו, לצערנו, אבל הצד שנלחם, לא רואים אותו. אתה לא רואה את המלחמה של השם. אתה רואה איך אנשים נלחמים בשם, אבל אתה לא רואה את המלחמה של השם. המהר"ל אומר, שגוג ומגוג, יש העניינה, המלחמה היא, זה הרבה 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 הרבה, חומר כנגד צורה הרבה הרבה חומר שהוא בא כנגד צורה כל העמים נאספו יחד על מי? על אחד על השם ועל משיחו אחד על הצורה כולם נלחמים כל המלחמה היא על הצורה ואם יש הרבה יש יתר יש חסר אז מה עושים? משחיתים את הצורה איך קוראים לזה? גי המון גוג המון כולם פה באים עם הרבה עוד הרבה המבוקש הוא רק לא צורה תראו את הבריאה היום הכל רק לא צורה מי חושב על צורה מי חושב על להשלים את עצמו מי חושב בכלל על זה בכלל אנחנו כל היום מלחמים בהרבה בהמון הרבה והמבוקש מאיתנו לא מרובכם חשק השם אלא כי עם המעט הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנהיה צורה הוא לא רוצה שנהיה הרבה בכלל מישהו הרבה הוא מפקיע את הצורה מישהו הרבה הוא מוחק את הצורה הזוהר אומר כל הערה שהולכת ובוקעת אנחנו מחכים להערה של הגאולה נכון? עכשיו ההערה הזאת היא מהירה כבר היא הולכת ובוקעת ויש לפניה, אומר הזוהר, דבר שנקרא קדרותא דצפרא. מה זה קדרותא דצפרא? זה לפני שבא אור, הקרן אור שלו הראשונה, היא עושה חושך גדול. חושך מעובה. איך זה נקרא? הילד השחר. מה זה שחר? שחר, שחר שמפציע, זה הקרן אור הראשונה, אבל הוא שחור. זה חושך גדול. שהחושך הזה ממנו אחרי זה יבוא האור אבל החושך זה כבר האור שמתחיל זה השחר, משון שחור למה? כי הזוהר אומר שצריך שמתגלה הערה חדשה אני צריך לחבות את כל הערות הקודמות אני צריך לעשות חושך ומאז תבוא הערה חדשה זה השחר תראו איך היום, הקדוש ברוך הוא משבית לנו את כל המושגים שאנחנו מכירים. הכרנו את המושג של דו-קיום עם הערבים, היום כבר אין. הכרנו את המושג של, הוא מבטל הכל, גם את הבניינים ואז הוא מוריד. הוא מבטל את כל המושגים שאנחנו מכירים. כל המושגים. שמגיעה הערה חדשה לפניה כל ההערות הולכות. ואומר הזוהר, כתוב בספרים שזה לוקח אפילו 70 שנה. כל החושך הזה שמעובה. זה מחליף את הזמנים, ואז הדברים משתנים. תראו איך היום, אין שום דבר מוחלט בבריאה. אדם לא יודע מה יהיה איתו מחר, הוא לא יודע מאיפה הוא יתפרנס, הוא לא יודע מה יהיה עם הבריאות, הוא לא יודע מאיפה...
התחלנו, היה קורונה, אחרי זה מירון, אחרי זה מירון, עברנו לקרלין, אחרי זה קרלין עם עזה, אחרי זה עזה, מה עכשיו? לא יודעים, רקבל, באיטליה. כל המשפחה, הורים, סבא, סבתא, כולם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הקדוש ברוך הוא היום מתעסק כרגע בהחלפת הזמנים. החושך הזה הוא חושך כזה גדול, אבל זה השחר שמתחיל את ההארה. ההארה עצמה היא צריכה לצאת מתוך חושך כזה, וזה השחר. זה, אתם יודעים, החושך הזה זה האופן איך שהדברים מתגלים. מה הכוונה? אם אתה תסתכל טוב מה החושך הזה עושה, אתה תדע מה האור הזה יהיה. לדוגמה, היום איזה חושך יש הכי הרבה? מה התחלנו את השיעור? שמלחמת גוג ומגוג, מה המלחמה? המלחמה היא על הצורה. היום יש רק חומר, הרבה חומר, מיליון חומר. גם לדתיים, גם לחילונים, גם לחרדים, לכולם מפוצצים בחומר. מפוצצים בחומר, אין צורה. אנשי אמונה עבדו. איש, אנשי אמונה הם היו אנשים של צורה. אתם יודעים, הרב ניסים יגן היה בדור שלנו עם האייפונים, אתה יודע מה הוא היה עושה? השם ריחם עליו. היום אין צורה, וזה המלחמה הכי גדולה שיש היום. ותדע לך, אם אתה רואה חושך כזה שנלחמים בצורה, תדע שהאור שיבוא זה יהיה אור של צורה. הבנת? החושך מגלה מה הולך להיות. על השם ועל משיחו, זה מה שמבוקש. אנחנו צריכים לדעת באיזה צד אנחנו, האם אנחנו בצד של הצורה, על השם ועל משיחו, או בצד מהצדדים האחרים. כמה שיותר עיבוי, כמה שיותר עוד. הכתוב צובח ואומר, לא מרובכם חשק השם. אני לא רוצה את הערבה שלכם, אין לי בזה עניין. אני לא רוצה שיהיה לך עכשיו 10 בתים, לא מעניין אותי בכלל. אני לא רוצה לראות אותך אם מתלבשת תלבושות שאת לובשת, זה לא מעניין אותי בכלל. למה את מתלבשת את הדברים האלה? את רוצה הרבה, הרבה, הרבה יחס, הרבה, הרבה צומי. הרבה. החיפוש, הביקוש, לעוד יותר, לכמות. זה לא, זה כמות שהורסת צורה. זה מלחמת גוג ומגוג. היום לא מדברים בחדשות על השם ועל משיחו. על מי מדברים? רק לא על השם. הרבה. היום אנשים, עוד מעט נגיע לזה. אתם יודעים, מאז שאברהם אבינו לא היה לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא אחד. אברהם אבינו נקרא כי אחד קראתיו, הוא היה הצורה האמיתית. ומאז עם ישראל קיבל תורה, הם עמדו 60 ריבו במתחת ההר, באיש אחד, בלב אחד. אחד. לא מש... הקדוש ברוך הוא, כל עניינו בעולם הזה זה רק אחד. רק אחד, מציאות של צורה אחת. שהיה בית המקדש, כל ישראל נכנסים דרך שער אחד. צורה של מציאות אחת. זה מקומו של האחד. היום שנחרב הבית, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 4 אמות של הלכה. מה זה 4 אמות? זה מקום של אדם אחד. זה מה שיש לו. אין לו שום דבר אחר. כל הבריאה, כל המציאות, הכל לא שווה בעיניו כלום, כקליפת השום. רק אחד, מציאות של אחד. זה יכול להיות הרב עובדיה שיושב לבד בחדר ולומד את כל הספרים, וזה יכול להיות כולל שיושבים כולם ביחד ולומדים 4 אמות של הלכה. זה יכול להיות פה מוסאיו שיושבים אנשים ושומעים שיעור תורה. זה המציאות היחידה של בורא עולם בבריאה. זה הרצון שלו היחידי. אותה יחידות היא הסוד הגדול. זה האור שעתיד להאיר במהרה בימינו.
והדבר המצופה, אתם יודעים, היום החושך כל כך גדול, הוא לא מאפשר שום יחידות שתהיה בעולם. זה החושך למעשה. הדבר הזה לגמרי איננו. היום אתה רואה אנשים, הם בכלל לא אחד עם עצמם. מה שאומרים להם, הם עושים. אומרים להם לשים פאות, שמים כולם פאות. אומרים להם לשים תלבושות בחניות, כולם הולכות ככה, גם אנחנו הולכות ככה. הגברים, אני מכיר יהודי עכשיו, סיפר לי שהציעו לאיזה מישהו, בחור, שידוך. הוא ביטל את השידוך כי הוא הבין שהמשודכת לא רוצה לשים פאה, רוצה לשים כיסוי ראש. שמעתם? מה עם עליות אחד? מה עם להיות אחד? זה מלחמת גוג ומגוג. זה מה שאנחנו יודעים. אתם יודעים מי התחיל, מי התחיל את כל הצרות שיש בעולם? מי התחיל? מי יודע? חטא המרגלים. חטא המרגלים. חטא המרגלים, מאותו חטא ועד היום, כל הצרות שיש לעם ישראל, כל הבעיות, כל האיסורים, הכל זה מאותו דבר, מאותו חטא. וזה בכייה, הם יבכו בכייה בלילה ההוא, בכייה שכינם, אתם תבכו בכייה לדורות. כל הצרות שבאים עלינו להרע, שורשו בחטא המרגלים. ושתי דברים כתובים על חטא המרגלים. כתוב אחד, בערכין כתוב, שלא נגזר על המרגלים, אלא בגלל לשון הרע שהיה, מוציאי דיבת הארץ, לשון הרע. וכתוב מסרת סנהדרין, אמר רבי יוחנן, בשביל מה הקדים פה לעין במסכת, במגילת איכה, יש שם פסוקים מסודרים לפי סדר א' ב'. ארבע פרקים, כל א' ב' בוכה במגילת איכה. התורה בוכה על חורבן בית המקדש. שמגיעים לעין ופה, זה כתוב הפוך. פסוק אחד פה, אחרי זה עין. אומר רבי יוחנן, בשביל מה הקדים פה לעין? בגלל שהמרגלים הקדימו את הפה שלהם לעין שלהם. בגלל זה. מה האסון הגדול שיש בעולם? שמקדימים פה לעין. אתם יודעים, סדר הבריאה, מי יותר גבוה? עין. הראייה היא תמיד שייכת למציאות. אם אתה רוצה לדעת מה המציאות, אתה מסתכל בעיניים, אתה רואה את המציאות האמיתית. אין השכל, אין בשר. העין היא מגלה את המציאות, העין זה החוכמה, היא מגלה את המציאות האמיתית. זה תפיסת המציאות באמת. זה הבדלה. העין מבדילה. עכשיו, מי שמקדים פה לעין, מה הוא עושה? אתם יודעים, פה זה מערכת של פרטים. פרטים ועוד פרטים, מילים ועוד מילים. אתה מחבר מה שאתה רוצה. אתה לוקח אוסף של דברים, יכול להיות שזה מציאות טובה, יכול להיות שזה יהיה מציאות רעה, יכול להיות שזה לא יצא מזה כלום, יכול להיות שזה הכל דמיון, ודרך למה שקורה. הפה זה מערכת מציאות דמיונית. תראו את התקשורת של היום. לפיד ובנט מארגנים ממשלה. לא בנט, עם ליברמן. הם מתקים תיקים ומארגנים הכל, ההוא יהיה שר ההוא, ההוא יהיה שר ההוא. עכשיו אין להם בכלל מציאות שזה ייתכן. אבל מה? התקשורת מדברת. מדברים. כן? מדברים על הצבא, מדברים על ה... כן, הערבים עושים לינצ'ים, מדברים על היהודים שעושים לינצ'ים. מיוצרים מציאות של שקר. זה נקרא שהפה קודם לעין. עכשיו אתה מדבר עם מישהו שהוא שומע את החדשות האלה, מה הוא מדבר איתך? מה שהם אומרים. לקחו לו את העיניים, לקחו לו את המחשבה, לקחו לו הכל. זה נקרא להקדים פה לעין.
האדם נברא שהוא בורא עולמות. הקדוש ברוך הוא בצלם אלוקים בראת האדם. כמו שבורא עולם בורא עולמות, ככה האדם הוא קיבל מציאות גם לברוא עולמות. בפה שלך אתה יכול לברות עולמות של מציאות אמת, ואתה יכול לברוא עולמות של מציאות של שקר. זה מציאות שהיא לא, היא לא, היא לא מציאותית בכלל, אין פה כלום. אבל אם העין קודם לפה, אם העין קודם לפה, מה זה עין? עין, אתם יודעים, בוא נעשה חשבון. היום העולם שאנחנו חיים בו היום, זה מציאות שהפה קודם לעין, או העין קודמת לפה? בדיוק הפוך. כן, אבל העין נגועה, זה עין נגועה. אתה יודע מה זה עין? עין, בוא נראה. שמענו, בוא נראה. המהר"ל כותב שיש שתי מיני סוגים של עין. יש עין, כתוב אלדד ומלדד, מתנבאים במחנה. מתי הם התנבאו? מתי ש... הקדוש ברוך הוא הציל את רוחו על 70 סנהדרין. 70 זה גימטרי עין, זה העין. עיני העדה. מה זה העין? עין, אומר המהר"ל, שהעין זה מציאות של אמת. מה שאתה רואה זה המציאות האמיתית. אתה עם העין מגלה את המציאות האמיתית, ואתה לא רק רואה אותה, אתה גם מוציא אותה לפועל. אבל זה רק למי שמעיין, למי שמתבונן. מי שרואה את המציאות, אם היא טובה או לא טובה. אתה אומר לי, באייפון רואים הכל. האייפון זה מציאות של אמת או מציאות של שקר? מציאות של אמת. אתה יודע מה המציאות הזאת גורמת לך? רגע, שנייה. אתה יודע מה המציאות הזאת גורמת לך? להיות עבד. להיות, רגע שנייה, אז מה אתה נהיה? אתה נהיה עבד, למה? למציאות הזאת. אז המציאות אמת או לא? ההתמכרות באה אחרי שהפה קדם לעין. אם היית מתבונן איך שזה הורס אותך, הורס את המשפחה שלך, הורס את החיים שלך, הורס את המציאות שלך, אתה היית שובר את זה באותו רגע. למה? אבל מה קורה? אתה לא מתבונן, אתה לא מאיים. עיני העדה, דו לכם, כנגד 70 אומות שבאים להילחם, אלדד ומלדד מתנבאים. על מה הם מתנבאו? על מלחמת גוג ומגוג. מתי הם מתנבאו על גוג ומגוג? כנגד 70 הזקנים שהם עיני העדה. גוג ומגוג בא להילחם, בא להנחיל מציאות שהפה קודם לעין. ומי שרוצה להינצל מגוג ומגוג, הוא צריך להבין שהוא צריך ללמוד לעיין בעין. אתם יודעים, היו אצלי השבת אורחים, אתה לא יכול לדבר איתם בכלל. הם שטופים מה... שטופים שהפה קודם לעין. אתה לא יכול לדבר איתם בכלל. וזה הורים לילדים, ואת הילדים האלה צריך לחנך, ואת הילדים האלה צריך לגדל. הפה קודם לעין. הצד הפנימי של העין זה להוציא מדבר סתום לדבר גלוי. לכן מעיין שנובע נקרא עין. אבוא אליכם אל העין. צריך לדעת לעיין בחיים. אני יכול, אני קורא לזה פיגוע בקרלין, אבל אני לא אגיד. למה? כי לא כולם יכולים לשמוע מה שאני רוצה להגיד. אבל מי שמעיין, מי שמתבונן, מי שיש לו עיון,
יכול להבין את כל המציאות שקורית היום. נגיד לך בשקט מחר. לא צריך לעשות את זה, זה לא מתאים. כתוב בגימטריה, חבר'ה, כתוב לנו שגוג ומגוג בגימטריה עין. זה אותו כוח ראייה, אבל שהוא יוצא נגדנו. גוג ומגוג נמצא בכל האייפונים היום. יש לך שם מציאות של הרבה הרבה מידע, הרבה הרבה חומר. אדם אומר, מה קרה לך? אני שולט בכל הבריאה. אני יכול לראות מה שקורה עכשיו בהר הבית. אני יכול לראות מה שקורה עכשיו באפגניסטן. אני יכול לראות מה שקורה בכל העולם. יש לי סרטונים. כל המציאות. זה פה קודם לעין. זה גוג ומגוג. זה החושך שלפני הגאולה. לפני שמאיר האור של הגאולה, יש את השחר, הקרן אור הראשונה. זה חושך, שחור, אבל היא מאירת הגאולה. איך אתה מאיר? דע לך, מהחושך תדע איזה אור הולך להתגלות. עכשיו יש חושך שהוא חומר, הרבה הרבה חומר. עוד מעט יהיה את האור של רק צורה אחת. והכוח שלנו, של אותו מינוי, של אותם 70 זקנים שהם עיני העדה, שהם המעיינים של כלל ישראל. עיני העדה. צריך לדעת שזה דבר חד משמעי. בשביל להתגבר על הפה קודם לעין, אי אפשר להשתחרר מזה. אי אפשר. תראו, בן אדם שיש לו מתבונן טיפה, אז הוא רואה שזה גבוה, הוא רואה שזה נמוך. הוא רואה, תשמע, אני לא יכול לדבר בצורה כזאת, זה לא מתאים לי. אני יש לי נשמה קדושה. זה לא מתאים לי. מי מדבר לא יפה? אחד שהוא שוטה, אחד שהוא לא מתבונן. פעם הייתי פה מוסאיוף, אחד התחיל לקלל פה בבוקר בתפילה. מה זה כללות? כללות של חילונים, שם ישמור ויציל. עכשיו כולם בתפילה, אילן, אתה לא מאמין. ב' ג', כולם בתפילה, כולם שומעים את הכללות. ובצעקות. אמרתי, תשמע, בן אדם הזה מסכן, אין לו דעת. אם היה לו דעת, אם היה לו עיון, אם היה לו עיניים, זה לא היה קורה. למה רגשו גויים ולאומים איגוריק? מה זה איגוריק? מה זה איגוריק? להגות זה דיבורים, נכון? מה הם מדברים? שטויות, ריק. כל הדיבורים שלהם, הגויים, הכל אצלהם הפה קודם לעין, והכל אצלהם דמיונות, והכל אצלהם, למה גויים איגוריק? זה ריק. מה אתם מדברים בכלל? הכל פורק. הכל פורק. למה אתה לא שומר שבת? אתה יודע מה זה לשמור שבת? איזה בס הזה? ים, אי אפשר ללכת למשפחה, אי אפשר ללכת לפה, עד שיש לנו יום חופש מהעבודה. הלו, אתה יודע מה זה שבת? איזה אור זה? איזה תענוג? איזה קדושה? איזה שירים? איזה אוכל טעים? למה גאויים וגאוריק? מדבר שטויות כל היום, בלבל את המוח, אז הוא לא מבין מה זה שבת. הוא לא מבין מה יש פה בידיים. עזוב עולם הזה, שחר, עולם הבא, גן עדן. פה, עולם הזה, פה עכשיו, עולם הזה. למה? מקדימים פה לעין, לא רואים את המציאות, לא רואים את המציאות. המציאות היא שאתה יהודי. המציאות היא שיש בורא עולם. המציאות היא שיש שבת. המציאות היא שעכשיו בית המקדש נחרב, אבל אתה יכול בתוך הבית שלך שיהיה לך בית המקדש בבית. אתה לא רוצה? מה שלך לעלות להר הבית? בית המקדש נחרב. מה שלך לעלות להר הבית? הקדוש ברוך הוא זרק אותנו משם. שנעלה? או מצד הדגלים? מה זה השטויות האלה? מה זה הדמיונות האלה? מקדימים פה לעין. מישהו בא אליי, אומר לי, כתוב בפסוק, אם בחוקותיי תלכו,
ושחרתם ואין מחרית, וחרב לא תעבו בארצכם, וניגפתם מפני אויביכם. זאת אומרת, מה הוא הבין? שאנחנו צריכים שיהיה לנו צבא חזק שנלחם באויבים. אז חבר שלי אמר לו, אבל כתוב בהתחלה אם בחוקותיי תלכו. בהתחלה אתה לא התחלת. רגע אחד של התבוננות של אמת, הכל הופך להיות ריק. יהגו ריק. עיון כלשהו של נקודת אמת, אתה יכול לחסוך מעצמך מה זה צרות בעולם הזה? מה זה בעיות בעולם הזה? תראו לכם, נראה לי שהקדוש ברוך הוא לא מוותר עכשיו על אף אחד. לא, הוא לא מוותר לאף אחד, אבל הוא גם לא מוותר על אף אחד. הוא רוצה להביא את המשיח, הוא רוצה להביא את הצורה. העין תופסת דבר שלם. הדיבור הוא תופס רק פרטים. אתה לא יכול בדיבורים להצליח. אתה לא יכול. אתה חייב שיהיה לך התבוננות. אתה חייב להסתכל על המציאות האמיתית. אתה צריך להסתכל עם העיניים שלך על המציאות האמיתית. אתם יודעים איך נקראים אקום? סתם אקום נקראים נפעפיים. סתם דיבורים של אקום נקראים נפעפיים. מה זה נפעפיים? שהפה קודם לעין. זה הכוונה נפעפיים. הכל הדיבורים שלהם זה דיבורים של ריק. דיברתם פעם עם גוי, פעם הייתי בחול. מה קו? צריך לצאת משלטון הפה ולהפוך אותו לעיון. עיון אחד אמיתי שובר הכל. הכל היום שואף למה שנקרא שטחי, רדוד, חיצוני. וככה אנחנו נופלים לידיים של גוג ומגוג. גוג ומגוג זה לא מלחמה עם הצבאות. זה גם יהיה בסוף, בקטנה. זה לא מעניין אותנו. גוג ומגוג זה מלחמה על הצורה. זה מלחמה על הצורה. אתם יודעים, היום אני מכיר בחורים, בחורי ישיבות, מה עושים? יושבים, שומעים את, איך קוראים לו, את ה... לא רוצה להגיד מילים לא יפות. את, איך קוראים לו? אחד הפרשנים הימנים שאוהבים לשמוע, הוא תוקף חזק. סדר א', שומעים אותו בעיון. סדר ב', שומעים אותו בבקיאות. סדר ג', שומעים אותו לפני השינה. הוא מדבר יפה, הוא מפרשן יפה. את המציאות שנראית לו לעיניים הוא מדבר יפה. אבל אין שם מציאות אמת. אתה שומע היום, כל דבר שאתה שומע היום, אתה לא שומע את הקדוש ברוך הוא שם נמצא. מהמציאות שלהם בחיים לא יתקדש הקדוש ברוך הוא. בחיים לא תמצא את הקדוש ברוך הוא נמצא שם. בחיים! למה? כי זה ריק. הקדוש ברוך הוא... וכל המערכות נגדו, זה משהו מדהים. כל המערכות נגדו, הכל נגדו. בנו פה מערכות שלמות נגד בורא עולם. אבל הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים משחק. איי איי איי, ולכל מי שיש לו עוד מציאות במערכת הזאת, יש לו אולי הזדמנות לצאת ממנה. אתה חייב להסתכל עם העיניים שלך על המציאות, אתה לא יכול להמשיך ככה. זאת המערכת האמיתית שלנו. אבל זה מלחמה קשה, זה פנים ואחור. זה מלחמה קשה. אתה יכול לראות על כל צרה שבאה על עם ישראל, לראות מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. על כל צרה וצרה, בכל פרט ופרט, אתה יכול לראות, בורא עולם יכול לתת לך לראות את ההערה הזאת. תמיד אני אומר שאז, איך קוראים לו, זה ביבי,
היה שר האוצר, הוריד את הכסף של האברכים בחצי, בביטוח לאומי. האברכים, כל מי שיש לו הרבה ילדים. חצי שנה אחרי זה, היה גוש קטיף. פינוי גוש קטיף. מי פינה? שרון. שכל החיים ימין, ימין, ימין. מי פינה? הוא פינה. איך יכול להיות? איך יכול להיות? מעל הטבע. איזה יום היה הפינוי? מי זוכר? מה קוראים תשעה באב? מגילת איכה. מה כתוב במדרש מגילת איכה, מדרש רבה, בפתיחה למגילת איכה? רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם ראית עיירות נתלשות בארץ ישראל, תלשו אותם עם הקברים, תלשו אותם. דע שלא שילמו שכר משנים ושכר סופרים, שנאמר על, על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. מבצע צוק איתן, שלושה חיילים, נערים נחטפו. מאז שנחטפו עד סוף המבצע 49 יום, הרוגים, פצועים, אנשים היו בדרום, עברו לצפון, עברו למרכז. עכשיו בהתקפה האחרונה כבר לא היה לאן ללכת. זרקו לה... אמא שלי הייתה בקיבוץ אייל, שאחותי גרה. באנו מכיר את אחותי, נפל להם טילים ליד הבית. אתם יודעים, בצוק איתן הקדוש ברוך הוא עוד אהב אותנו. אתם יודעים למה? כי החטיפה של החיילים, הנערים הייתה אחרי חג שבועות. כמה ימים אחרי חג שבועות. וזה היה 49 יום כנגד 49 של ספירת העומר, שלא ספרנו ולא התכוננו לתורה כמו צריך. באו כנגד זה 49 יום של חורבן. אתם יודעים למה לא ספרנו כמו צריך? באותו זמן היה מצד הגאווה, מצד התאווה, אירוויזיון, מונדיאל, היה קיץ חזק. כולם היו במציאות של פה קודם לעין. פה עם העין ביחד. הקדוש ברוך הוא אמר, הלו, הלו, אני עוצר, עוצר פה את העגלה, הלו, תתבוננו, אני עוצר את העגלה. חבר'ה, אנחנו נמצאים היום במצב שהקדוש ברוך הוא לא עוצר לנו את העגלה. אנחנו לא הגענו ללג בעומר בכלל אפילו. בלג בעומר קיבלנו כבר חפטה. ועוד איזה חפטה. ואנחנו לא יודעים בכלל מאיפה להתחיל, להבין את החפטה שקיבלנו. עוד לא חג שבועות. עוד לא יום ירושלים, קיבלנו את הערבים. קיבלנו טילים, קיבלנו מתאבדים, קיבלנו פיגועים. שבוע שעבר נתנו שיעור על זה. קרלין קיבלו מכה, זה קיבל מכה, מה הולך פה? עוד לא, עבר, עוד לא קיבלנו חג. מישהו השנה חגג את חג השבועות? כמו שצריך, משהו? בוא עולם, חבר'ה, מדבר איתנו. חבר'ה, אני רוצה גאולה, אני רוצה פה משיח. אני לא, אין לי זמן, אין לי זמן. אתם עכשיו צריכים לעיין בסוגיה. אתם עכשיו צריכים להקדים את העין לפה, אתם צריכים לעשות את התיקון של המרגלים. עכשיו, אין לי זמן. בוא עולם מתחנן, בוכה, אין לי זמן. אתם האהובים שלי, אתם בניי, אתם אהוביי. אין לי זמן. יש כאלה, הם לא נמצאים שם. שם יעזור. אבל רוב עם ישראל נמצאים שם. רוב עם ישראל יהודים. רוב עם ישראל רוצים להיות כשר, לאכול כשר. רוב עם ישראל השתבח שמו לעד. רוב ישראל יש להם צער שהערבים הורגים ביהודים. לא כמו התקשורת שאין לה צער בזה כל כך. רוב עם ישראל כשרים, צדיקים. אתכם הקדוש ברוך הוא הכי רוצה עכשיו. תתחילו לעיין בסוגיה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.